אז שימי, איך באמת תהליך אצלך מתקיים? כמה זמן זה לוקח? מפגשים? זה יכול להיות בטיפול אחד עם הרדמה של רופא, ללא הרדמה. זה 2 טיפולים ומעלה, זה יכול להגיע גם ל5 טיפולים. בוא נגיד ככה, עד שאני לא מוציא את האומנות שלי מושלם על אותו מטופל, אני לא עוזב. וכמה בדרך כלל טיפולים זה לוקח, דבר כזה? בדרך כלל זה בין 2 ל4-5 טיפולים. אם יש לי איזה ראש מורכב או משהו? מורכב זה גם צלקות וגם השתלה לא טובה, הדמיה, חדירה עמוקה עם התפשטויות של צבע, יכול להתמשך כמה וכמה טיפולים יותר. במקרה של גיא, שהגיע הדמיית שיער פחות טובה, החלטנו שאנחנו עושים טיפולי מחיקה. כשהוא הגיע אליי, אז היה לו שינוי של פיגמנטציה בין ההדמיה לאזור עם השיער. אז מה שאני עושה עכשיו, אני לקחתי את הגוון אור שלו, ואני מחדיר את זה בזהירות, גם לשכבת האפידרמיס, שכבה ראשונית של האור, להעלים את הפיגמנטציה הכהה שקיימת. רק כשפסעתי פנימה, ידעתי שאנחנו לעשות את זה, כי כל האווירה הייתה טובה, כל האנרגיה הייתה טובה. משוכנע שאני בידיים בטוחות, ואכן כן, התוצאה היא לא טובה, היא מדהימה בעיניי. וגם בעיני אחרים, לא רק בעיניי. ומתלבט, מה אתה ממליץ? מה נשתנה ואין מה להתלבט. לא להתלבט, בלט. וואלה, יצא לי טוב.